פרק ב'. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי, ותהר האישה ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא, ותצפנהו 3 ירחים. ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומה, ותחמרה בחמר ובזפת, ותשם בה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור. ותתצב אחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו. ותרד בת פרעה לרחוץ על היאור, ונערותיה הולכות על יד היאור. ותרא את התיבה בתוך הסוף, ותשלח את אמתה ותיקחיה. ותפתח ותראהו את הילד, והנה נער בוכה. ותחמול עליו, ותאמר, מי ילדי העברים זה? ותאמר אחותו אל בת פרעה, האלך וקראתי לך אישה מנקת מן העבריות, ותניק לך את הילד. ותאמר לה בת פרעה לכי. ותלך העלמה ותקרא את אם הילד. ותאמר לה בת פרעה, הניחי את הילד הזה והניקיהו לי, ואני אתן את שכרך. ותיקח האישה הילד ותניקהו. ויגדל הילד ותביאהו לבת פרעה, ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. ויהי בימים ההם, ויגדל משה, ויצא אל אחיו, וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. וייפן כה וכה, וירא כי אין איש, ויך את המצרי ויטמנהו בחול. ויצא ביום השני, והנה 2 אנשים עברים ניצים. ויאמר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? הלהורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי. וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. וישמע פרעה את הדבר הזה, ויבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, וישב בארץ מדיין, וישב על הבאר. ולכהן מדיין 7 בנות. ותבואנה ותדלנה ותמלאנה את הרהטים להשקות צאן אביהן. ויבואו הרועים ויגרשום, ויקום משה ויושיען, וישק את צאנם. ותבואנה אל רעואל אביהן ויאמר, מדוע מיהרתן בו היום? ותאמרנה, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלל לנו, וישק את הצאן. ויאמר אל בנותיו, ואיו, למה זה עזבתן את האיש? כי ראין לו ויאכל לחם. ויואל משה לשבת את האיש, וייתן את ציפורה ביתו למשה, ותלד בן, ויקרא את שמו גרשום, כי אמר, גר הייתי בארץ נוכריה. ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. וישמע אלוהים את נאקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים.